אנשי הגשם מתכווצים במיליהם, אנחנו מתחילים ברגל ימין הפנים למרכז, מתחילים בדריכה וסיכול, 1, 2, 3, 4, כשאנחנו מסכלים אנחנו יורדים למטה ומקופים את הידיים בצורה כאילו אנחנו מתעטפים בשמיכה, חוזרים משקל שמאלה עם הכנה וסיבוב ימינה בשלושה צעדים. אותו דבר בדיוק ברגל שמאל, דריכה, 2, 3, 4, חוזרים אל שמאל, משקל וסיבוב, 3, 4. נעשה עוד פעם את שני הצדדים, רק את הצעד הראשון, דריכה וסיכול, החל ו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, דרוך, 3, 4, משקל ושבע, 8, 1, 2, הנף, אחורה, 2, צעדה תימנית בשמאל, שהייה קדימה ואחורה ו. שוב אני אראה את החלק מעבר, ימין, 2, 3, 4, שמאל, 2, צעדה תימנית הנפה, שהייה ואז קדימה ואחורה ו. מפה אנחנו עוברים לקו המעגל לחלק הבא, 3 צעדים שיוף, 3 צעדים נגיעה. סיבוב, 2, משקל, סיכול המרכז ולאחור. 3 צעדים פעם שנייה, 3 צעדים נגיעה, סיבוב, 2, משקל, לפנים וזהו. בפעם השנייה, אחרי הלפנים, הכפיפה לאחור היא בעצם התחלה של חלק שני של הפזמון. הפזמון מתחיל בכפיפה לאחור, לכן אחרי שעשינו כפיפה לפנים בפעם השנייה, הלאחור הוא תחילת הפזמון. בואו ננסה לעשות הכל מההתחלה. דרוך בימין, כל חלק א', החל ואנשי הגשם קפצים במעיליהם. שמאל, סיכול ומשקל ונכנסים. גדולות זולגות הנף, טיפות גדולות זולגות, בום, מלא לבונם על הקו. נוחקת ונחרואה אותה, סיבוב, סיבוב במשקל וקדי לאחור, ומבטך עוד לא שבמבטה, עוד לא אמרת להם מילה טובה, יפה. את הכפיפה לאחור אנחנו כבר מחברים לפזמון. הפזמון הולך ככה, כפיפה לאחור חצי סיבוב, כפיפה לאחור ציר על ימין, שמאל משוחררת, אנחנו נכנסים פנימה ושלושה צעדים, שמאל, ימין, שמאל, פונים ציר על שמאל, משקל, משקל, סיכול לפנים. עכשיו כל המשפט הזה חוזר שוב, החל מהמרכז כלפי חוץ בכפיפה לאחור. הבעיה שזה מאוד מבלבל, אם שמתם לב, 3 פעמים החלפנו כיוון. עכשיו אנחנו צריכים לעשות את הכל עוד פעם. אני אעשה את זה מבפנים החוצה ואז נחזור על הכל. יש לנו כפיפה לאחור עם חצי סיבוב פשוט, בארבעה צעדים. כפיפה לאחור, חצי סיבוב על ציר, זה 3 וציר. 3 צעדים פונים ציר על שמאל, משקל, משקל, סיכול לפנים. זה 2 הצדדים. בואו ננסה רגע לעשות את זה, לאחור וחצי סיבוב. חל ועם אהובייך, קירוך, היא תחליף אותה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, משקל וסיכול, ולאחור חצי סיבוב, ולאחור וציר, שמאל, ימין, שמאל, ציר, משקל, סיכול. לסיום אנחנו הולכים לאחור, ימין, הנף, שמאל, שמאל, הנף, ימין, משקל, משקל, סיבוב, ימינה, והריקוד מתחיל מההתחלה, מהדרוך ולהתכסה עם הסיכול. אוקיי? אז זה אנשי הגשם, נעשה את זה עם המוזיקה, בבקשה. אנשי הגשם מתכווצים במיליהם, הם כבר למדו איך להצליע את עצמם. טיפות גדולות זולגות מכחול אלותיהם, טיפות גדולות זולגות על אלבונם.
את מרוחקת ונחרואה אותם, הם מקפצים את חיוכייך בגנבה, ומבטך עוד לא פגש במבטם, עוד לא אמרת להם מילה טובה. אם אהובייך יפקירוך, אם תחניק אותך בידה, אם לשלום כבר איש אותך לא יברך, אנשי הגשם יחדירוך למלכתם היחידה, ויחלקו איתך את לחם צערך, ויחלקו איתך את לחם צערך. עוד איך חוגגת ונך זקוקה להם, אנשי הגשם מביטים בך בחמלה, לו רק יכלו היו נותנים את חייהם לשמור אותך מיוני או מחלה. שלום כבר איש אותך לא יברך, אנשי הגשם יחדירוך למכתם היחידה, ויחלקו איתך את לחם צערך, ויחלקו איתך את לחם צערך.